ועכשיו בואו נדבר על האיש שמטלטל את המערכת הפוליטית, לפחות בכותרות, שמו אהוד ברק, הצייצן האובססיבי נהיה האיש הזה, דוקטור רון שביט. האמנת שנשוב וננתח. אתה האמנת שתראה את אהוד ברק מציית סלפי? הכל אפשרי, הכל אפשרי. ואתה יודע מה, למה בסופו של דבר אהוד ברק מרתק? כי אישיות פוליטית, ובכלל אישיות מרתקת כאשר יש פערי אישיות גדולים מאוד, ואצל ברק הם אדירים, בין הנתונים על הנייר, מצביא מהולל, סמכות ביטחונית. מבחינת הנייר הוא היה אמור להיות פה מנהיג לשנים, לעומת הביצוע הפוליטי והקרדיט הציבורי הכל כך נמוך שלו. ואני רוצה ככה לדבר לגבי כל התופעה הזאת של אולי פריחת הדובדבן של אהוד ברק, כמה הנחות יסוד. קודם כל, אהוד ברק לדעתי לא רוצה לחזור. הוא קמה לחזור, הוא משתוקק לחזור. ולמה? הוא לא רוצה לחזור, הוא רוצה לצנוח. הוא צריך את התיקון. אבל מצד שני, אמרת לצנוח, אהוד ברק ריאליסט עד כדי, אתה יודע מה, האכזריות אפילו. אם לא תהיה התכנות, הוא לא יחזור, אבל יש לו הרבה זמן, בניגוד לפוליטיקאים הרגילים, יש לו זמן לתכנן... גם כסף. וגם כסף, תוכנית מגירה, הוא יכול להכין תוכנית מגירה, תוכנית מלחמה, ואין לו מה להפסיד. כל הפוליטיקאים שאנחנו רואים סביבנו מאוד זהירים, יש להם המון משאבים. האם אתה עלית על הסיבה למה אהוד ברק החליט לטרלל את נתניהו? אהוד ברק, עכשיו, לדעתי, עשה הערכת מצב, בזמן שהוא בחוץ, היה לו הרבה זמן, בגילו, אולי הפעם הבאה תהיה הקרב האחרון שלו, בין 74, זה לא פשוט, ולכן הוא תכנן מערכה, מערכה שלמה, בלחימה, הוא טוב. בוא נראה קמצוץ מהמערכה הזאת ונדבר על כלי המלחמה שלו. מה שקורה למדינת ישראל לא מוכרע על ידי שלטי החוצות שקוראים לברק לחזור, אלא על ידי התנהגותו הבלתי ראויה בעליל של ראש הממשלה, שמסיבה נזקים כבדים למדינה, פעם אחר פעם בכל תחום. על זה נאמר דברים כבדים. כן. אז תראה, קודם כל, אם נדבר במושגים מלחמתיים, הדבר הראשון שיש לברק זה מודיעין שדה. הוא היה ראש אמן, כן? הוא יודע ומכיר טוב מאוד את הלקוח שלו, את היריב שלו, בנימין נתניהו, אבל הוא גם אדם ששומר סוד, יש לו סודות. הוא יודע יותר ממני ויותר ממך ויותר מכל אחד אחר, ולכן כשהוא אומר, נתניהו גרם בשיקול הדעת שלו נזק ביטחוני, הציבור מאמין. הציבור מאמין מעצם הסמכות שלו. זאת השאלה הכי גדולה, כי אהוד ברק לכאורה יש לו בעיות... לא מעטות מבחינת היחסים שלו עם הציבור הישראלי, בעיקר עם המחנה שלו גם. אתה אומר שבנושאי ביטחון זה חשוב. רגע, זה חשוב. בנושאי ביטחון הוא עדיין אוטוריטה? כן, כן. אף אחד לא מקשיבים לה? אף אחד לא ערער על העניין הביטחוני. אגב, לא שמעתי תביעת דיבה, כן? על אמירה כל כך חמורה ביטחונית. אבל אחרי המודיעין יש לנו ניצול פרצות. והפרצה הראשונה, הבטן הרכה של נתניהו, וזה שוב, הטיקט הביטחוני. על זה נתניהו הולך כל השנים, בזה הוא פוגע בו, הוא יודע שזו הפרצה וזו הבטן הרכה שלו. פרצה שנייה, הוואקום האופוזיציוני, עטילה. אנחנו בכנסת, איפה האופוזיציה? למה אתה אומר של האופוזיציה? איפה המרכז שמאל מרוסק, הרצוג ומפלגת העבודה שמייצגים את המחנה הזאת לא קיימים כאופוזיציה. כן. אגב, לפרצה הזאת נכנס קליינט אחר שלך לא מזמן היה יאיר לפיד, שבחנת אותו וניתחת אותו, והוא השתחל לו לתוך הפרצה הזאת. אבל אם אנחנו מדברים על המרכז שמאל, כן, לפיד כבר קצת יותר נוטה למרכז... לחלה. כן, אבל במרכז שמאל בעצם... אין מישהו והוא נכנס אל הפרצה הזאת, ומה הוא עושה? שוב מושגים מלחמתיים, בליץ, עטילה. כל פעם שהוא מופיע, בום. זה לא איזה יריות בום. כאלה, אתה יודע. זה ארטילריה כבדה, זה הפצצות מהאוויר, עוזב, ובפעם הבאה שב, אבל אף פעם לא בצורה כלילה. דבר נוסף... אתה רוצה להתנבא ולהגיד לי האם זה יצליח לו? או שעוד מעט. אני אגיד לך עוד דק. נעשה, נבנה מתח. נבנה מתח, חיפוי, שוב. שלטי החוצות שאתה רואה, הוא מתנער מהם, הוא אין לי קשר אליהם. אני לא יודע. בדיוק התנער. אבל, אבל, אני לא יודע. מצד שני, הוא גם מתנגד. הוא לא אומר, תסירו אותם, אני לא רוצה, וכולי, והם נותנות לו את החיפוי. הוא מדבר, ומצד שני, יש שלטי החוצות, הציבור, או לפחות זה מה שמבליטים השלטים, חלק ממנו רוצה בחזרתך, כמובן שאנחנו לא יודעים מטעמה, סוג של חיפוי שהוא, הייתי מניח, אני מניח שהוא מאוד אוהב אותו, והדבר האחרון זה צבעי הסוואה. שוב מושג מלחמתי.
קודם כל הרעיון המבריק, הטילה, של הזקן. אוקיי. מיתוג מחדש, לא עוד הנובוריש ממגדלי הקירוב, ואגב, היפסטר מניו יורק. זה לא איזה זקן מסודר כזה, אתה יודע, של יוקרה, אלא משהו שאומר, אני יותר, אני לא ברק של אז, אני ממתק את עצמי אחרת. רון, זה היפסטר. איך אני ממתק את עצמי? זה היפסטר הזקן הזה. כן, במובן מסוים. כן, כן. הוא חי יותר מניו יורק מאשר כמה, אז הוא היפסטר. והאזרח המודאג, סטייל ביבי נתניהו, אני בכלל לא אופורטוניסט שלא רוצה לחזור, אני האזרח המודאג. אני חייב שתשבור את המתח ותגיד לי, האם אתה חושב שזה יעבוד לו, ואהוד ברק בדרך חזרה. צר לי, אבל אני לא הולך לחזות את זה. אני רק אומר דבר אחד. ברק פתח במלחמה. לברק יש דרך ארוכה מאוד בגלל הקרדיט הנמוך, אבל, וזה אבל גדול, כל אלה שמזלזלים בו, שישמרו את הזלזול בגלל שהמערכת הפוליטית היא נוירוטית מאוד ותנודתית מאוד, ולברק בכל זאת יש נתונים על הנייר. שני הדברים האלה... אני אספר לך סוד. גם אנחנו מאוד נרוטים, הציבור הישראלי, גם, וגם סנילים קצת. אז הסקר של היום הוא לא הסקר של מחר, לכן לחזות ולהתנבא זה דבר שבלתי אפשרי כרגע. דוקטור רון שביט, מרתק כרגיל, תודה רבה לאהוד ברק, ותודה גם לכם גבירותיי ורבותיי, נהיה כאן גם בשבוע הבא, אותו הזמן, אותו המקום, רק בערוץ הכנסת. להתראות ביי.